תביא משנה ברורה חלק א', נעשה לכם משהו בהלכה. אילן, תחלת על הקצה גם ויש. זה הולך ללוויין יום חמישי. הרב גלזר, הצלחה. עכשיו מה הבעיה? שיעורי תורה עכשיו, נהיה בלגן. למזל, לא סגרו בכמה מקומות את השידורים. הלוויין, הרב גלזר לא יכול לעשות ביבי עומר, יבואו בחורים. הוא עושה את זה בבית שלו. צומצם, 10 אנשים. אין הרצאות. פיתרו אותי מהעבודה, חלט. אין. כולם. אבל אנחנו יודעים, אנחנו מאמינים ומאמינים. שיש מישהו שברא את העולם, יש מישהו שמקיים את העולם, והכל בחסדו יתברך. ברוך השם. תחשבו, אישה צריכה ללדת עכשיו, מה היא עושה? הלכו בשערי צדק, פג אחד נדבק. בין 7 חודשים, סכם. אה? תינוק בן חודשיים. הוא עוד לא התחיל את החודשיים, הוא עוד לא התחיל את הספירה. לך בית חולים, יש אנשים חולי סרטן, צריכים טיפול. יש אנשים זקנים, חולים, בוגרים. עכשיו כולם צריכים לשלם את המחיר. כל ישראל ערבים לזה לזה. כולם. אילן, דאגתי לי משנה ברורה? כן, כן. חלק עליהם? כן. אה, גם אסור להשתעל היום. לא, אני... זה בטר, איפה? לא, בחורף, אני בדרך כלל מקורה ככה, איזה חודשיים ככה. לא, מה... אי אפשר להשתעל בבית כנסת. מוגזם, מוגזם. וואה, תעשה הצירה ב... בהקלטה, כן. ברוך ה' לעולם, אמן. טוב, ממשיכים. אתה יכול להחליף ולהביא את הכרטיס. כן, ממשיכים. טוב, חברים. הרב ספחיים לא מרגיש טוב, אז אנחנו נחליף אותו קצת. השם ישלח לו רפואה שלמה. אנחנו לומדים בכולל את הדין של תפילה. תפילה של השלמה של תפילה. ספק יתפלל, ספק לא יתפלל. מה הדין? תשלומים. עכשיו אין מניין. או לא יתפלל, לא יכל להתפלל. אז מה הדין איתו? האם הוא יכול עכשיו לעשות השלמה? רוצה להתפלל. אחד היה חולה בבית חולים, שבוע ימים לא יתפלל. עכשיו הוא רוצה להשלים את כל התפילות שהוא יכול? בתורת נדבה הוא רוצה. לא, בואו נראה. בואו נראה. זה מרן בסימן קוף זין וקוף חית. בואו נראה, נספיק כמה שנספיק. אם הוא מסופק אם יתפלל, חוזר ומתפלל. ואינו צריך לחדש שום דבר. אבל אם ברי לו שיתפלל, אם הוא בטוח שהוא יתפלל, אינו מתפלל אלא עם חידוש. האמת, אם אחד הגיע לכותל, הוא יתפלל מנחה במוסיוף, בעשרה, והוא בא לכותל, ואז שם היה רבנים, עשו עצרת ועשו מנחה. והוא רוצה עכשיו להתפלל עוד פעם מנחה, בדביקות, בעילאות. הוא יכול לתנורת נדבה, כן או לא? אה? חול שעושים משהו. לא, אין לדבר. יש חיי אדם. חיי אדם אומר פה בביאור הלכה, שאפילו עם ספק אם יתפלל או לא יתפלל, לא חוזר ומתפלל היום, כי לא מכוונים היום. אבל... אבל ככה חיי אדם אומר, לא אכפת לי מה אתה אומר מה לא. לא חוזרים, גם ספק, ככה הוא אומר. הביאור הלכה אומר לא. חוזרים. אבל פה בנדבה, הוא רוצה עכשיו חיזוק, לעשות תפילת חיזוק בכותל. יש הופרות, יש עניינים. מחר עושים צום חצי יום. הרב צפי אמר אתמול, יש כאלה אומרים שיש מגפה דווקא לא לצום. אם יש מגפה, אז לא מרגישים טוב, אז לא לצום. ככה הוא אומר, אבל
אבל יש אומרים, טוב, תעשה חצי יום. כן, כן, חצי יום, אז נעשה ככה. כן, דיבור, כנגד דבר. אז אומר הרב, יש סעיף ד' פה. סעיף ד' אומר, בוא נראה נדבה. סעיף ד' אומר, הרוצה להתפלל תפילת נדבה, צריך שיהיה מכיר את עצמו זריז וזהיר, ועמיד בדעתו, שיוכל לכוון בתפילתו מראש ועד סוף. אבל אם אינו יכול לכוון יפה, קרינן בי, למה לרוב זבחיכם, והלוואי שיוכל לכוון בשלוש צפיות הקבועות ביום. אומר מרן בסעיף ד', תדע לך, אם אתה רוצה להתפלל נדבה, אתה צריך להיות אחד שהוא ברחי, חזק, בלי הסחות דעת. דרך כלל אנשים מתפללים, שמים את הפלאפון על רטט. אז יש טלפון באמצע התפילה. אני גם צריך להתחזק בזה. מה? מי שמתפלל לאט, בהכרח הוא מתפלל בכוונה? סביר להניח שכן. למרות שיש מתפללים לאט, והראש שלהם עכשיו באנגליה. הוא נהנה מאנגליה, אז הוא מעריך בתפילה. תלוי. היום אנחנו לא מכוונים כמו שצריך. הלוואי נכוון בשלוש ראשונות. כמו שצריך. כן, עד שלוש? כן, כן. כן, אנחנו פה, לומדים סיור הלכה. טוב, אז באמת, אם הוא יכול להתפלל כמו שאמרנו וחדש בדבר, אז הוא יוכל לעשות את זה. מה זאת אומרת לחדש בדבר? או, סיבת, חידוש זה מה שאמרנו, הוא שיחדש דבר בכל ברכה. ככה מרן אומר. בכל ברכה? כן. רגע שנייה, מהאמצעיות מעין הברכה. ואם חידש אפילו בברכה אחת דיו, כדי להודיע שהיא נדבה ולא חובה. אז אומר מרן, שהוא יכול לחדש אפילו בברכה אחת, לחדש בדבר. עכשיו יש פה מחלוקת באחרונים, אם זה יכול להיות בשומע תפילה או לא. כי בשומע תפילה, בדרך כלל אנחנו מוסיפים דברים. אתם יודעים, אדם בשומע תפילה יוסיף את מה שהוא צריך. יש כאלה שיש להם הרבה שחדת בתפילה כמוני, אז לפעמים אני נזכר רק להגיד, להתחיל להוסיף דברים רק אחרי שאמרתי שים שלום. אז יש תקנה להגיד אחרי יולי רצון הראשון, שמה להוסיף את הדברים. עכשיו מה שקורה לי, שבדרך כלל שיש לי כל כך הרבה שחדת, שאני מתחיל להתפלל שלזה רפואה ולזה הצלחה ולאשתי לידה קלה וכל הדברים, ואז פתאום אני אומר, ברוך אתה השם, שומע תפילה. כמה צריך ללמוד להתפלל כמו שצריך. אז זה אומר פה, יש פה מחלוקת באחרונים. נראה לי המשנה ברורה אומר, אומר המשנה ברורה, מה? לא בכל ברכה. אז הוא אומר פה מרן, אפילו בברכה אחת, להוסיף. כן, בהתחלה, כן. כן, אבל זה... אבל להוסיף דבר חדש. אז מביאים פה אחרונים, שאם הוא יוסיף דבר חדש, אפילו בשומע התפילה זה מועיל. אפילו בשומע התפילה, מוסיף דבר חדש, הוא לא הזכיר אותו. אני רוצה להוסיף ברצה, מה אני רוצה להוסיף? אין ברצה, לא, רצה זה שלוש אחרונות. רק באמצעיות. רק באמצעיות. אה? אז בברך עלינו, נכון, אתה יכול להוסיף. אז אתה יכול להוסיף על פרנסה, אתה יכול להוסיף שיהיה פרנסה לכולם עכשיו, שכולם יקבלו דמי אבטלה הרבה. שיהיה לכולם שפע, ברכה והצלחה, שהעצמאים גם יקבלו. יש אנשים שיצאו לגמלאות, והם מקבלים 2,000 שקל מהמדינה, ועובדים שומר, עכשיו הם עשו חל"ת, עכשיו לפי החוק הם לא יכולים לקבל דמי אבטלה. למה? כי הם מקבלים זקנה. או זה או זה. תראו איפה נמצאים אנשים היום. איזה בעיות. אז אמרו שאולי יסדרו להם משהו, הם יצאו לגמלאות, מה לעשות, יש להם הוצאות, יש להם עניינים, הם צריכים לשלם כסף, מה יעשו? אין להם פנסיה. עכשיו, מה הדין אם אחד
רוצה להתפלל, אחד עכשיו, אני אקריא לכם את הסעיף, אומר בסעיף ג', אין ציבור מתפללים תפילת נדבה כלל, כי קורבן נדבה לא בא בציבור, קורבן יחיד, זה קורבן יחיד. אומר המשנה ברורה, אין ציבור מקריבים קורבן נדבה, אלא לקץ המזבח, שמזבח בטל, וזהו דבר שאינו מצוי, ולכן אין להתפלל 18 כנגד זה, אבל יחיד, יכול להתפלל נדבה על ידי חידוש אפילו בציבור. אז אם בן אדם עכשיו רוצה לעשות תפילת נדבה בכותל, אז הוא יכול על ידי חידוש עם הציבור. זה בא משנה ברורה ומביא פה. עכשיו בואו נדון קצת בעניין של להשלמות. השלמות התפילה. זה קורה היום מצוי הרבה. שאנשים היום אין להם עניין. לא התפללו, כן התפללו, יש 10, אין 10, סוגרים בית כנסת, לא סוגרים בית כנסת, לא התפלל, איזה אונסים יש בזה? מה זה אונס? אחד עכשיו עובד, עכשיו הוא יפסיד עכשיו הרבה כסף, יש לו אפשרות לפתוח את המקולת, הפסיד את הזמן, יש לו תשלומים עכשיו או אין לו? בואו נראה, בגלל זה יש לנו הלכה, שולחן ערוך. בגלל זה יש לנו תורה. אנחנו קיימים את התורה, אשרנו. אומר מרן, טעה או נאנס ולא יתפלל שחרית, בהתפלל מנחה שתיים. ראשונה מנחה והשנייה לתשלומים. ואם היפך, שאמר קודם ראשון תשלומים והשני חובה, לא יצא ידי חובה, שהיא תשלומים וצריך להתפלל אותה עוד פעם. וכן, הדין בכל פעם שצריך להתפלל תשלומים. אומר המשנה ברורה, או נאנס, כגון חולה או שיקור, אחד שתה בפורים, נשאר לו עכשיו הרבה חמץ לגמור עד פסח, נשאר לו עכשיו כל המשקעות, עכשיו הוא שותה מרביץ, עכשיו תפלל ערבית, פעם מנחה, שיקור, לא יכול להתפלל. אומר הרב, זה לא נקרא מזיד, זה נקרא שוגג. אז זהו, יש הלכה, מה הדין, צדיק תת. נו. צדיק תת. שתה יין כדי רביעית, אל יתפלל עד שיסיר ינו. ואם שתה יותר, אם הוא יכול לדבר לפני המלך, אם יתפלל, תפילתו תפילה, בדיעבד. ואם אינו יכול לדבר לפני המלך, אם יתפלל, תפילתו תועבה. וצריך שיחזור ולהתפלל כשיסיר ינו מעליו. עכשיו באחרונים, האשכנזים קצת מקלים בזה, אומרים, אם הוא שתה והוא בסדר, תפס ראש טוב. כמו שאנחנו, אתה יודע. אז אומר האשכנזים, אם הוא יתפלל, אין בעיה. אבל הספרדים חולקים בזה, כל הספרדים, הרב עובדיה, בן איש חי, וכולם פוסקים שלא, אסור לו להתפלל. במצב כזה, אסור לו להתפלל. יש בזה עוד דיון קצת באחרונים, אבל עדיף שצריך להפיק את היין כמה שיותר. יש פה סעיף ב', איך מפיגים את היין? תשמעו זה יופי. דרך מיל ושינה, כלשהו מפיג את היין. ואני מילי בשתה רביעית. אם שתית רביעית יין, אז אם אתה נח קצת, זה מוריד לך את היין. אבל אם שתה יותר, כל שכן ששינה של קצת משקרת אותו עוד יותר. ודרך תורדתו, והדרך שהוא ילך, תורד אותו יותר. ואני מילי מהלך ברגליו, אבל רוכב, ודאי דרך מפיגה את היין. בקיצור, אחד שהוא שותה, הוא צריך להיזהר. עם התפילה שלו תפילה, אם הוא רוכב אז זה מפסיק לו את היין. אבל כמה? אבל זה אומר פה באחרונים מביאים... מה? מה אומר? סוסיתא. לא, לא, רוכב על מה? חמור. על חמור? לא, הוא רכוב, הוא רכוב. לוקחים אותו במונית. לא, הוא רוכב. לא, מה פתאום, בגלל חמור? אז לא היה מכוניות. רוכב על חמור, מה? החמור הולך אוטומטית, מה הבעיה? לא הייתה בשמונה הנביא על החמור, הוא נוסע לבד. בן אדם שנהיה נסוע? ברור, זה לא כתוב בשולחן ערוך. לא, הכוונה שהוא רחוב, כאילו. אז מה היה רחבים? אם שותים לא נוהגים.
יודע מה החמץ הכי גדול במדינה הזאת? שסגרו להם את כל המקומות בילוי, בור עולם. למה? הם אומרים, תשמע, אם שותים, לא נוהגים. יעני, אין לי בעיה שתשתה, תשתקר, לחזימה וניאוף, תעשה מה אתה רוצה, רק התינג. תבין? עכשיו, ברוך השם, שותים, אל תדאג, שותים, אבל גם לא נוהגים. ואם נוהגים, למקומות שלא שותים. ועד כאן נסתיימו כל החרוזים. עכשיו, בוא נראה עוד משהו. עכשיו, מה הדין? מי? כן. יש כאלה מקילים בזה, יש כאלה מקילים בזה. יש כאלה, כן, יש כאלה מקילים בזה. יש כאלה מקילים בזה. אספר לך סיפור, פעם הייתי בפורים, אצל הרב מנצור שם בשובי נפשי. סוגרים את פורים אצלו כמה אברכים, וככה, אתה יודע, דברי תורה וזה, חידושים, ככה לסיים את הפורים כמו שצריך, בצורה נעימה וטובה. עכשיו מגיע זמן ערבית, עכשיו בא אחד, דבר אחד, שתה הרבה, רצה לעלות ערבית. עכשיו אני גם שתיתי הרבה, אבל הוא שתה הרבה הרבה הרבה. כאילו הוא עומד ונופל. עכשיו הוא רצה... זה כבר בעיה. הוא רצה עכשיו לעלות ערבית. עכשיו ראיתי שאין עכשיו תקנה מה לעשות. אז קמתי ואמרתי, טוב, אני אתפלל ערבית, יש לי חיוב. יש לי חיוב. עכשיו אני, אתה יודע, מפלל ערבית בקושי, קושי, אבל לא, אתה יודע, אתה יודע מה אני עושה. אז השאלה הייתה, השאלה אם בדיעבד התפילה שלי הייתה תפילה או גם לא הייתה תפילה. זהו, אז פה עוד לא ראיתי בפוסקים מה היה, זה מה הנידון. האם זה נקרא שיקור כמו לוט או לא? לא, זהו, זה מרן, שולחן ערוך, נכון. אבל אמרנו היום שיש אחרונים שאומרים שהיום היין הוא לא חזק כמו פעם, זה לא היינות כמו פעם, אז יותר כפי הבן אדם. ככה גם הזמן של ההפגה של היין. כפי הבן אדם, הוא צריך להכיר את עצמו. זה גם לעניין של התפילה. לכן אנחנו משתדלים, לפני ששותים מתפעלים מנחה, לפני ששותים מתפעלים מרבית, ככה אנחנו אין לנו את הכאב ראש של החשבונות. עכשיו בוא נעשה שאלה. אם על ידי זמן התפילה עבר ולא היה לו מים לרחוץ ידיו, ועבר זמן תפילה, האם זה נקרא אונס או לא? לא. נקרא אונס, ויכול להתפלל שתיים. וכן אם עסק, תשמעו טוב עכשיו זה חשוב, אם עסק בצורכי ציבור, עיין בסוף משנה ברורה, עיין משנה ברורה. רגע, מציינים המים, מחילה, מה? אין לו מים ליטול ידיים לפני התפילה. האדם שלו היו עם קורונה עכשיו, הוא צריך להתפלל, אין לו מים, צריך להשיג. עבר הזמן. יש הלכה כזאת, כן. כן, יש הלכה. אומרים שיש הלכה השנייה. שלוש? צדיק, בית, דלת. הנה. 98% אלה מהדתיים. הנה. הנה, הלכה צדיק ב' סעיף ד'. צריך לרחוץ ידיו במים אם יש לו. רגע, ואם אין לו? רגע, שנייה. כן, לחיצת ידיים. ואם אין לו, צריך לחזור אחריהם עד פרסה. עד 4 קילומטר. ואני מילי כשהוא הולך בדרך והמים נמצאים לפניו, האם צריך לחזור לאחוריו למקום מים, אם הוא נגיד פה נמצא, הוא צריך לחזור עד מיל, עד 800 מטר, 860. ואם יתיירא שיעבור זמן תפילה, ינקה ידיו בצרור ובכל מיני ונקי. אנחנו דיברנו על אחד שהוא לא ניקה ועבר זמן תפילה, אבל אם הוא אין לו מים,
יכול לנקות, לנקות בבגדים, לנקות במי, באפר, בכל מיני, ויוכל להתפלל. עכשיו, אתה אמרת שאלה, מה אני צריך ללחוץ ידיים אחרי כל, לפני כל תפילה? אז זה סעיף ב', סעיף ב' כתוב, רחץ ידיו שחרית. רחץ ידיו שחרית ושיח דעתו. רחץ ידיו שחרית ושיח דעתו, שחים... אז זהו, זה מה שמרן אומר, שמסתמה הוא שיח דעתו. לא מסתמה, זה ברור שהשיח דעתו. כן, לא, יש כאלה... כן, נכנה. דבר על בוקר, שיח דעתו. לא, על הבוקר, על הבוקר, הנה, מדובר על הבוקר. נטל ידיים שחרית בבוקר, קם בבוקר, נטל ידיים. הגיע לבית כנסת, שיח דעתו. למה אמרו לו, תשמע, יש הסגר עכשיו, תכין את הציוד לפסח, תקנה מצות עכשיו. שיח דעתו, עכשיו, עכשיו הוא לא זוכר, נטלתי ידיים, לא נטלתי ידיים, שיח דעתו. אז אומר מרן, אם שיח דעתו צריכים לנטילה לתפילה, אם יש לו מים. אף על פי שאינו יודע להם שום נכלוך ולא יברך. ואם אין לו מים מזומנים, אינו צריך לחזור וליטול. הבנת? אם אין מים מזומנים, לא צריך לרעד מיל. אבל לכתחילה כדאי. אומר הרמה, ואפילו היו ידם מלוכלכו ונוטלם לתפילה, אינו מברך. טוב, זה עניין התפילה, הברכה. טוב, בוא נחזור אלינו. עכשיו, הוא לא התפלל שחרית, והוא רוצה, עכשיו צריך להתפלל מלכה שתיים, נכון? אז אומרים לו... עד איזה שעה אפשר להתפלל שחרית? עד איזה שעה? מאיזה שעה עד איזה שעה? היום תפילת שחרית, אם לא התפלל, התפלל עד חצות. זה ספייטט. זה רגע. פייטט, סעיף א'. אני קורא מרן, אני קורא מרן, חבר'ה. קורא מרן, חבר'ה. אולי נעשה לכם שיעור פה בהלכה וזהו. אומר סעיף פייטט, סעיף א', זמן תפילת שחרית, מצוותם שיתחיל עם נצח חמה, כדכתיב יראו חיים שמש, ואם יתפלל משעלה עמוד השחר ואיר פני מזרח יצא, זה מעניין פועלים. אני מכיר אחד שהוא היה מתפלל פועלים מכתחילה, וזה לא נכון, רק פועלים, הם התפללו מעניין פועלים. הרב אמרני אומר שדווקא יש בזה גם במיון. פועלים לא. לא. שמתחילים עד... בעלות השחר, זה בעיות, זה בעיות. בעיות, מעניין פועלים מתירו רק בגלל שהוא אין לו ברירה. הוא חייב להגיע לעבודה, דברים כאלה. אומר, ונמשך זמנה, לענייננו, עד סוף 4 שעות, שהוא שליש היום. איזה שעה זו נמצאת היום? איזה שעה זה עכשיו? 10:30. יופי אגרה. לא, 9:30. מה? תפילה? 9:30. 9:30. וזה לפי הגאון מבינה, נכון, נכון, נכון. אה? כן, והגרם, 9:38. אז עד הזמן הזה אתה מתפלל עם ברכות קריאת שמע, עם הכל. אבל קריאת שמע, היום זה 8:40, זמן אחרון. אם לא עמדת קריאת שמע, הפסדת קריאת שמע בזמנה. אתה אומר אותה עם ברכות, אבל כבר זה לא, אתה לא מקיים את קריאת שמע בזמנה. לכן היום הייתי והתפללנו פה ועובר הזמן, אמרתי להם ב-35 להגיד שמע ישראל, מצווה תעשה מהתורה, שמע ישראל בזמנה. ואחרי זה היינו בהודו בכלל. לכן לפני ברוך שאמר צריך להגיד את זה שלא להסתבך. אבל אם לא, אם אמר ברוך שאמר, אגיד זה והשתבך. קריאת שמע, או בין הפרקים גם, אם שלא יעבור הזמן גם בין הפרקים, לא באמצע הפרק אבל, בין הפרקים. אז בוא נראה, ואם אתה או עבר והתפלל אחר 4 שעות עד חצות, אף על פי שאין לו שכר כתפילה בזמנה, שכר תפילה מי העיקה? יש לו שכר תפילה
ולא שכר תפילה בזמנה עד חצות היום, אבל אין לו ברכות קריאת שמע, אין לו ברכות ברוך שאמר, הוא אומר את הכל בלי ברכות. כן. ברוך אתה מעריב ערבים. ברוך אתה יוצר המאורות. כמו אנשים. למה מברכים שיהיה לך בן זכר? למה לא מברכים שיהיה לך בן? למה בן זכר? שיש בנים שהם נקבות. הם קמים מאוחר, הם פטורים מתפילים, פטורים מברכות קריאת שמע בזמנה, פטורים! קמים בעשר, הולכים לשטיבלך. עוד מעט תהיה, מחר יש שעון קיץ, אז נרוויח עוד שעה לישון, אה? לא, לא דוחים, בסוף לא דוחים. לא דוחים, רצו, הרי דרי רצה, הרב הרי דרי רצה, משהו הגיוני. אמר, אם יהיה עכשיו שעון קיץ, אנשים יצאו ברחובות, יהיו כל היום ברחובות. בוא נשאיר שעון חורף, אנשים נכנסים הביתה מוקדם יותר, הולכים, לא מסתובבים. לכו עכשיו תראו כמה אנשים מסתובבים. לא קיבלו? לא כולם מאמינים כמונו. כולם עם מסכות. מי יודע מה שם מסגר? בוא תכנס, תכנס היום ל... יש חסד בירושלים, תכנס שם רוממה. איזה פחד. כולם עם מסכות, עם זה, זה, ההוא. אתה מפחד לתת לקופאי, לזה, להוא. פתאום בא לך איזה ערבי אחד, מדבר איתך קרוב. דברך מפה. לך מפה. מה, אתה יודע מה זה לעשות קניות היום? או להיכנס לקופת חולים היום? אתה יוצא משם, אתה שוצף ידיים, לא עם סבון, עם אקונומיקה. אקונומיקה! אומר הרמה, אבל אסור להתפלל אחר חצות שחרית. בסדר? אסור להתפלל אחר חצות שחרית. דרך אגב, בואו עוד הלכה. חשובה מאוד. אנחנו לומדים הלכות, תראו איזה יופי, מי שלומד תורה יודע מה עושים. הכי חשוב ללמוד תורה, יודעים מה עושים. אין בעיות, אין תקלות, לא שואלים את הרב, שואלים את הרב איפה שלא הבנו את הסוגיה. יודעים, פותחים מרן, לומדים, ילקוט יוסף, פותחים, לומדים. בואו נגיד עוד הלכה, הוא אומר, כיוון שהגיע זמן תפילה, אסור לאדם להקדים לפתח חברו לתן לו שלום. משמום ששמו של הקדוש ברוך הוא שלום, אבל מותר לומר צפרא דמרי תיו. ומתי זה מותר? אם הוא הלך לאיזה עסק, ועל הדרך הבן אדם גר שם, מותר להגיד לו צפרא תיו. אבל מה הדין אם הוא פגשת אותו בדרך? מותר לך להגיד לו שלום או לא? אה? פגשת את יתרו בדרך? אפשר להגיד לך שלום? מותר. מרן אומר מותר, אבל אומר המרן, אבל יש שאומרים שאפילו במוצא חברו בשוק לא אומר לו שלום, למה? אלא יגיד לו צפרא דמרי תיו, שייתן לי לב שהוא עסוק להתעכב בדברים אחרים. עכשיו יוצא מזה פה הלכה. אומר מרן בסעיף ג' אסור להתעסק בצרכיו או ללך לדרך, אל תתפלל שחרית 18. אסור להתעסק בצרכיו או ללך לדרך עד שיתפלל. אסור לך ללכת לעבודה, שיתפלל. אסור לך לעשות צרכיו. נגיד לדוגמה, מה זה צרכיו? נגיד, אני צריך להדליק את המצלמה, שידור חי בבורחוב, 8 בבוקר. עכשיו אני עכשיו קמתי בשעה וחצי, אבל 8. עכשיו אני צריך ללכת לפתוח את המצלמה לפני שהתפללתי שחרית. לפי מרן פה כותב שאסור להתעסק בצרכיו לפני התפילה. או לקחת את הילדים לגן. או לקחת את הילדים לגן. או להביא חלב לבית. אה? אומר פה, אה? כן, אבל זה ייכנס מהאוזניים. ייכנס, נכון? יפה מאוד. אהבתי, זה רעיון טוב. טוב.
טוב, אז אומר פה הרב, תשמעו טוב, אבל הרמה אומר, תראו זה הצלה, הרמה אומר, ויש מקילים לאחר שאמרו מקצת ברכות, קודם שאמרו ברוך שאמר, אומר רמה וטוב להחמיר. אבל פה האחרונים מביאים שזה כן יכול להיות להלכה. האחרונים אומרים שזה כן יכול להיות להלכה. לכן מי שצריך לעשות צרכיו קודם התפילה, מי שצריך לעשות צרכיו קודם התפילה, לא צרכיו עכשיו לפתוח את העסק. דברים דחופים, לעכשיו, מה, אתה יודע, לפתוח את המצלמה בבורחוב, להביא את הילדים לגן, דברים כאלה, מה הוא יעשה? יגיד ברכות השחר, ואז יהיה לו היתר לעשות את הדברים. קדוש ברוך הוא יעזרנו, ברוך שמו, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.